מבין כל בעלי הכישרונות היה רק דודי צמח איש מעשה. הוא החליט להיות איש מצליח ועשיר. צמח היה האיש הצעיר במשפחה והוא למד מהכישלונות של אחיו הגדולים. היה לו כישרון גדול לציור, ושנתיים למד בבית ספר בצלאל. באותם הימים נתפרסם מאוד כגיבור לאומי. כאשר יצא המון ערבי גדול כדי להתנפל על שכונת מאה שערים, מיהר לשם וירה לתוך ההמון ארבע יריות מאקדח גרמני ישן שהיה בראשותו והערבים ברחו. אבל להגנה לא רצה להיכנס ולא דיבר כמו כולם על הקיבוץ כי רצה לצייר. באותם הימים מת אחיו נחמיה ואחיו ליפה חזר מאמריקה. ליפה לא יכול למצוא עבודה כמנגן בכינור עד שלבסוף התקבל לעבודה בבית הקפה תמר. כאשר יצא ליפה בפעם הראשונה מן הבית כדי לנגן לפני חיילים אנגליים בבית הקפה תמר, החליט צמח לעזוב את בצלאל ולהתחיל ללמוד במשפטים. כאשר שהוא סיים את הלימודים בישראל, צמח עזב את הארץ להשתלם במשפטים באנגליה כדי להיות עורך דין מפורסם. שמה הוא פגש את סטלה והם התחתנו. סטלה ידעה שצמח החליט להתחתן איתה רק בגלל האושר של משפחתה, אבל היא אהבה אותו בכל מקרה. צמח עזב ירושלים, איש רזה וצעיר, וחזר כאיש מוצק, עשיר ומצליח. בשעות פנאי, צמח לא הפסיק לצייר. אולי הוא לא היה מוכן לוותר את החלום הזה, אבל הוא לא היה נאמן בעצמו. לעומת האחים שלו, צמח לא רצה לרדוף את החלומות האלה. בעיניו, הצלחה זה הדבר הכי חשוב בחיים. בסוף, צמח נראה כאיש טרג'י כי הוא לא נאמן לאישה שלו, הוא לא אכפת על הכישרון שלו בציור, והוא לא רואה שכולם מסביבו אוהבים אותו כל כך.